גול! זה תרגיל טוב שלך, כי עכשיו הוא משך אותך טוב. גול! סע. יפה, סע. סע. זה הכל. תבין למה שמתי את התרגיל הזה? דוי. אל תמצמצי, כי זה נגמר מהר משהו קצת. יש? גול! זה הכל. זה צריך להגיד. 5 שניות 25. אחד ברח. יפה. גם לי אחד ברח. אוקיי. יש. גול. יופי. עכשיו ראית את זה, אחד היה יותר מהיר. אחד פגע, שהם שמה. יפה אחי. אבל אני רוצה שזה נפל כמו... כן. זה מעולה. על הפין הזה, מי שמפיל אותו ראשון. תראה יד חזקה. תיארתי לעצמי. מה חשבת? רציתי לראות בלי שום קשר. אם היית מעצבן אותי, היית אותך גם להיות ביד חלשה. עם גול? יואו, יפה, ביחד. וואו! טוב, זו טעות שהוא פה. אתם רואים את המטרה העליונה למעלה? כן. אני רוצה 5 כדורים, טק, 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 גם מהר, גם בפנים. אוקיי. דוד קונן. גם אתה תתכונן לראות גרים מהר. גול! לפרוק. היה לך פרוזן פינגר? לא, היה לי כל הכדורים פרוק את האקדח. פרוק. הייתי מהר בגלל עולה. 2 דלתות, 1 צ'רלי, 2 אלפות. אתה עומד מול המטרה הזאת? כל הזמן רוצה להיכנס למהירות של שורטי. זהו, זה מה שקורה. ראיתם את האצבע שלו? 2 שניות, 0.8